לידינו חבר הפרלמנט של צרפת, יש שם השבוע בחירות לפרלמנט, והוא נלחם בשביל השבת, בשביל גזרת הברית מילה, כל מיני גזרות שיש בחוץ לארץ. כאן בארץ יש עשרות אלפים יהודים שהם בעלי אזרחות צרפתית שיכולים לבחור, וזה חשוב מאוד שיבחרו בשבילו. אני אסור לי להתערב פוליטיקה, אבל זה לא פוליטיקה, זה תורה. אחרי אני אומר, כל אחד ואחד שיתמוך בו, נשמע ממנו רק שתי מילים מה שרוצה להגיד. שבת. שבתו בברוח, קטונתי לדבר מול מורנו ורבנו, אחי הדיין משה שנמצא פה משה, אחי הדיין, היה הרבה יותר ראוי לדבר, אני בדרך כלל מדבר בפרלמנט הצרפתית, ולא לעשות שתפסידו דקה אחד של תורה של רבנו. אני, כפי שהראשון לציון אמר, נבג בכל כוחי בפרלמנט למען תורת ישראל, עם ישראל וארץ ישראל, בנאמנות מוחלטת לצרפת. ואמרתי, תתעוררו, כשהרגו אישה יהודית, זכר צדקת לברכה, לאן חלימי, זרקו אותה מקומה שלישית, ערב פסח, 3 ימים לפני זה, בשקט מוחלט, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. ברוך השם, בצרפת יש קהילה חזקה, שמתאים מסעדות כשרות רק בפריז, שטיבלכים, תורה, הרב הראשון לציון היה כמה פעמים, אבל אנחנו נאבק בכל הכוח עכשיו עם מועמדת שלא רק פרווה, שונאת את הדת, שונאת הערכים היהודיים, ובעזרת השם, בעזרת הברכה הזאת, ביחד עם גדולי עמנו, נזכה בעזרת השם וננצח את הבחירות האלה. אני לא רוצה להעמיד, אני לא רגיל לדבר עם רבנים, אני יותר פוליטי, ואני מאוד מעריך את הברכה של גדול הדור, קיבלתי את הברכה שגם של הרב שטיימן ראש הישיבה, ולקבל כל גדולי ישראל, אני פשוט עם דמעות מקבל את הברכה והתמיכה הזאת. שבוע טוב ומבורך והשם ישמור אתכם. בוודאי, בוודאי, אני זכיתי, אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה הראשון שעשה יין כשר בפריז בשנות 50, זה מראשי, כשהוא הגיע מתוניס, לא היה כל אפשרות שיהודי לא ישתה כשר. הוא הכיר את מרן, הכיר את הברכה, וזה אחד מייסדים של הקהילת הספרדית, כבר ב-56 בצרפת. וקיבלתי, וזכיתי, וניצחנו, למרות כל הסיכויים בפעם האחרונה, שמרן נתן לי את הברכה ואת ההצלחה. ורק בזכות זה, בעזרת השם, הצלחתי. המאבק מאוד קשה, אבל בעזרת השם, בעזרתכם, בעזרת הקדוש ברוך הוא, ההשתדלות לשינו אחר כך הכל מדי שמיים. שבוע טוב ומבורך. אני מתנצל שלקחתי כמה דקות של תורה על דברים קצת חולין, אבל אני אעשה את זה. תודה, זה קיומה. כן, כן.